בבית הזה נותנים לי כבוד! כבוד! יש! סברי מרנן, מחר. כן, הפוגה קלה למען יום מעשים טובים. חשוב. וילדים מקסימים. אז הצטרפו אלינו לאולפן בריין. בוקר טוב, בריין. שלום. שהוא גם סופרמן שלנו. ואביטל. גוד מורנינג, אביטל. אולף. בוקר טוב. שהיא, כן, אולף, איש השלג שלנו. וגם חני חיון יעקובי, בוקר טוב. מי את מגיעה מהמכון הטכנולוגי חולון HIT. איך נולד כל הרעיון המקסים הזה? יעל אבני, שהיא מנחה אצלנו ועוסקת בתחום, בעצם ניהלה אותנו הסטודנטים מול בית איזי שפירה, שהם בעצם הוציאו את זה כהתנדבות, לבוא לשמח את הילדים האלה ולבנות להם תחפושות. ותחפושות שהן אחרות, נכון? אוקסנה, בוקר טוב. בוקר טוב. מה זה בשביל הבן שלך? קודם כל הוא סופרמן, כמו שאמרת, זה ההליכון שלו. זה עושה מתנייד כל יום. בסעננים, הוא בעצמו מרגיש כגיבור, אז הוא בחר. הוא רצה להיות סופרמן? כן, הוא בחר. הוא סופרמן מדהים. אתה רוצה לדעת? אתה רואה איך עושה סופרמן. הוא רואה את עצמו עכשיו. אתה עושה סופרמן. הנה, סופרמן. הנה, ככה עושה סופרמן. הוא אחלה. מיכה, תספר לנו איך היה התהליך אצלכם. אז התקשרו אלינו, איך הסטודנטיות הנהדרות שאלו אותנו למה אביטל מתחפשת. חשבו איתה ביחד, עם אמא שלה יותר, לא איתי, על איך לחפש את ההליכון שלה. היא באה עם שתי האחיות שלה לבית איזי שפירה ביום שלישי זה היה, והם עבדו במשך קרוב ל3.5 שעות על הכנת ההליכון. וכל העניין הוא באמת לקחת דווקא את המכשירים האלה שמראים את המוגבלות, חני, ולעשות מזה, את יודעת, חגיגה אחת גדולה. זה לבנות על זה, וגם לדאוג שיהיה אפשר לפרק את זה במידת הצורך, בגלל שבאמת פורים זה רק בעוד שבוע. אז לתת בעצם את הבמה למכשירים שלהם כחלק מהתפאורה. והילדים השתתפו איתכם בהכנה, נכון? כן, רובם. אביטל רוצה לראות את הממלכה של אולף? להראות את הממלכה של אולף? תראו, הנה, יש את הגלימה. סופרמן. ואתה רואה איך עושה סופרמן? והנה הממלכה של אביטל. אולף? וואו, איזה יופי. אני לא חושבת שיש ילד אחד שתהיה לו תחפושת יותר שווה מהתחפושות האלה. נכון, איזה מדהים. איזה כיף. פשוט מדהים. אביטל, את אוהבת את התחפושת שלך? וואו, אולי אני יושב. תחפושת, נכון. תחפושת. זה פתאום הופך למין משהו שהילדים האחרים אומרים, אה, אני רוצה כזה גם. נכון. זה מדהים, והם מדהימים. איזה כיף, תראו לנו, תלכו עם זה. הנה, תראו את אולף איך הולך עם הממלכה שלו. הם כל כך נהנו מההכנה. כן. וזה מדברים פשוטים, לא... כן. כן, תראה לנו גם אולף, זה סופרמן. יו, איזה אלוף. יא. איזה אלופים. איזה גיבורים. מדהים. ואיזה כיף בכלל, איזה שפירה. תדבר יותר על ה... כן, על המקום. אין יופי. עכשיו תשים היד. זה מה שהוא נותן לילדים האלה וגם להורים. נכון. זה הבית השני שלה. בואי. כן, וזה בית, וזה מקום נדיר. אין מילים לתאר כל מה שהם עושים בשביל הילדים שלנו. כל הצוות פארה-רפואי, המנהלות, זה מהגן, מהבית ספר, זה... ואתם נמצאים שם כל יום? כן. מהבוקר עד חמש בערך. אבל חמש, כן. ואביטל, בזכות בית איזי שפירה, יצא לשילוב מלא. היא כבר לא מגיעה, היא מגיעה לשם אחר צהריים לטיפולים. היא משולבת בגן רגיל לחלוטין. בגן רגיל? כן. זכות בית איזי שפירה. והיא האולף הכי מקסים בעולם, הכי מקסים שיהיה. באמת, מדהים איך לקחתם מינוס והפכתם אותו לפלוס אדיר. כל הכבוד, כל הכבוד. סופרמן. זה יש. איך סופרמן אהב? את השרירים. יש. יואה, איזה גיבור. פאולה וליאון. כן. אתם אחרינו, אבל תסתכלו. תודה על ההשראה שהילדים האלה מכניסים לאולפן הזה, ולהורים שמכניסים הרבה... כן, הם הסופרמן שלנו. כל הכבוד.